טוב חברים, מצאתי בחנות ממתקים, מצאתי דובונים בפחית. אני אבדוק, הם מסוכרים, יש בהם מסביב סוכר, מסביב כאילו בגומי. אני אגיד לכם אם זה טעים יותר מדובונים רגילים, דובונים מסוכרים רגילים. ואם זה עדיף, זה עלה לי רק 6 שקל, יש פה הרבה נראה לי, כי לפי מה שזה מרעיש. אז עכשיו אני אפתח את זה. טוב, פתחתי. הנה כל הדובונים, עכשיו ניתן. טוב, אז בחרתי את הדובון הזה, ובואו נראה. זה בטעם תפוז. וואו, זה ממש טעים. אני ממש אהבתי, אני נותן לזה 9 מ-10, זה יותר עדיף. ואם אתם רוצים עוד סרטונים כאלה, שימו סאב ולייק ותגידו לי בתגובות איזה סרטונים עוד. ביי!